ועל הנחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. ולנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד, כדי להודות ולהלל לשמך הגדול אמיתך ונפתך ועל ישועתך. עשו ישועתי לך נאה לשבח, תיכון בתפילתי לך בשיר מזמור חנוכת המזבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. את החנוכיה אני צריכה להזיז פנימה, מושיקו תיקח את השולחן כדי